בשימוש בחקלאות אורגנית ובעבודה משותפת של ה-EM עם הדברים האחרים שאנחנו עושים. הגענו פה לתוצאות מאוד יפות שאני לא זוכר בעבר, לפני שהשתמשנו עם ה-EM, רמות כאלה של צמחים ושל גודל של תות. אפשר לראות פה תותים מאוד יפים וגדולים. היבול בהחלט משביע רצון. בהחלט אנחנו יכולים לראות פה גם פרחים, גם פירות, גם פירות ירוקים, גם פירות אדומים. שדה שנשתל בספטמבר, תחילת ספטמבר. קטפו מפה עד עכשיו כמויות מאוד יפות, ולדעתי נמשיך לקטוף פה עד יוני, סוף יוני. בעבר לא הגענו, לפני שהשתמשנו עם ה-EM, לא הגענו לגודל כזה של תותים וצבע כזה של אלווה. בהחלט לא התחלנו בבת אחת את כל השטח, התחלנו בהתחלה בקטעים קטנים, התחלנו בתצפיות מסודרות, ראינו תוספת יבול ותוספת בריאות לשדה. בהחלט השדה והחומר מדבר בשטח, לא צריך להכביר במילים. הדברים נראים גם בעין, גם בטעם, בהחלט לשביעות רצוני ולשביעות רצונו של המגדל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. אמן. אתה יכול אולי, משה, בעוד איזה משפט או שניים לספר קצת על הניסיון שלך עם תות שדה אורגני ברחבי הארץ, ומה אתה רואה פה בהשוואה למה שכבר ראית בעבר עקב הניסיון המאוד עשיר שלך בגידולים אורגניים, בתות שדה אורגני? כמו כל בגידול אורגני צריך להשקיע הרבה במחקר ופיתוח, שאף אחד מהמדינה או הגורמים הממשלתיים לא עושה את זה. זה הכל על הגב של החקלאים, וכל חקלאי עושה ניסוי וטעייה. ופה אמיר היה שותף בנושא של ה-EM ברישוי שלו, והמשווק עשה אצלו את הניסיונות הראשונים עם החומר בארץ, והוא ראה את התוצאות, והוא לבד ראה מה קורה בשטחים המטופלים ב-EM לעומת שטחים לא מטופלים. אני רואה במקומות אחרים שלא משתמשים ב-EM תותים הרבה יותר קטנים וצבע אחר של הצמחים ויבול אחר בסופו של דבר, בסופה של עונה. החומר בהחלט מחזיר את העלויות שהוא עולה עם תמורה מאוד יפה בתוספת היבול שמתקבל. להערכתי מדובר פה בתוספות יבול של מעל 20%.